בוקר טוב לכולם. למעשה, אמאוס, או יותר נכון עמק איילון, נמצא במרכז ארץ ישראל. מבחינתנו, כרגע אני תכף אציג את העובדה שהוא נמצא במרכז המזרח התיכון, ואולי במרכז המזרח הקדום כולו. אנחנו נמצאים בעמק איילון, כאשר רוב העמק נמצא מאיתנו מערבה לכיוון רמלה לוד. יש לנו כאן פתחה של העמק שהולכת לדרום מזרח לכיוון שער הגיא, ופתחה אחרת שממנה באנו מי שנסע להכנות את האוטו. אנחנו נפגוש אותה בהמשך הדרך כשאנחנו נעשה תצפית צפונה. פתחה שהולכת צפון מזרחה לכיוון בית חורון, מעלה בית חורון. אנחנו יכולים להסתכל מסביבנו, אנחנו רואים כאן את עמודי החשמל הגבוהים, עמודי התאורה הגבוהים של הצומת. הצומת מחבר הסתלבות של שתי דרכים חשובות בארץ ישראל. האחת היא הדרך מן הים, מן הנמל ביפו, לכיוון ירושלים, עיר הקודש, עיר המקדש, עיר הממלכה. והדרך השנייה היא הדרך שהולכת מכיוון השפלה לכיוון מעלה בית חורון שאמרתי. אם אנחנו ננסה להבין את הקו הזה במציאות, השפלה מייצגת לי את מצרים, בית חורון מייצג לי את ההר, עבר הירדן ומעבר יבוק בכיוון ההוא. נכון שגייסות גדולים הלכו לאורך הים, נכנסו לעמקים ועלו צפונה, אבל אני מניח שכל אחד שהיה רוצה לקצר את הדרך מכיוון מצרים לכיוון דמשק, חצה בצורה פשוטה מאוד. אם אנחנו לוקחים, אנחנו נמצאים פה, הגדרתי קודם את מרכז הארץ. אוקיי? מרכז הארץ. בנקודה העליונה כאן נמצא מעבר יבוק. בנקודה התחתונה כאן נמצאת עזה, מצרים וכו'. הקו הפשוט ביותר למעבר לחצייה הוא הקו הזה. חצינו את ארץ ישראל בלי להתעכב הרבה. אבל אנחנו כן צריכים להתעכב, אנחנו צריכים להתעכב במקום שיש בו מים, שיש בו אספקה קריאה, שיש פה אולי גם תענוגות. ואם אנחנו עושים את זה, אנחנו עושים את זה פשוט כאן ב... לאס וגאס. לאס וגאס של פעם. עכשיו, כדי לאפשר את כל זה אנחנו צריכים מים, ואנחנו נמצאים כרגע ליד הבארות. חבר'ה, מפה הוא כלי מצוין, אבל לא בשבילי. אנחנו נמצאים, לא צריך, אני, יש לי ברוך השם, הקדוש ברוך הוא שאמר, דאג לי. איך אתה רואה צעד אחורה? צעד אחורה, שתי צעדים אחורה, סליחה. טוב, המקום הזה, במקום הזה תדמיינו עוד כמה דברים שקשורים לדרכים ולמים. כוחות צבא אדירים שיושבים בעמק הזה, הגייס הסלבקי של שלושת שרי הצבא, תלמי, ניקנור וגורגיאס, שיושבים פה ומנוצחים בתרגיל מבריק של יהודה המכבי. וגם בראשית התקופה המוסלמית ישב כאן המחנה שכבש את ארץ ישראל. ישב ממש כאן, היה לזה יתרון, ישב בכיוון אחד לכיוון ירושלים, ובכיוון השני, כמו שאמרתי, עם אפשרות יציאה מהירה לכיוון דמשק. והוא ישב כאן בזכות המים, בזכות הבארות שעליהם אתם יושבים עכשיו. אבל הבארות היו בעוכריהם. למעשה, אחד הספרים שהשתמשתי, בו, והיו רבים כאלו, הוא הספר של אריה יצחקי, היסטוריון צבאי מצוין, שכתב על עמק איילון.
אני מוכרח להודות לו על כך. אריה יצחקי כותב על באר שנקראת באר המגפה, וזה מופיע בכל הכתבים. באר המגפה, הוא מציין שנמצאת כאן מעבר לכביש בכיוון ההוא. למעשה, במפה של הסקר הבריטי, ה-PEF מ-1880, באר המגפה היא הבאר שעליה אתם ניצבים, יושבים כעת. ובכן, מהי המגפה? מגפת אמאוס הייתה אחד הסיפורים המפורסמים ביותר בהיסטוריה של ארץ ישראל, בתקופה המוסלמית הקדומה. היה כאן צבא גדול. אגב, כשאני מדבר על צבא גדול, שתבינו את המושגים, הצבא הסלבקי היה 40,000 רגלים, 7,000 פרשים, תחשבו על כל חילות העזר, על סוחרי העבדים, על כל, כל מי שהתלווה אליהם, זה לא הקבוצה שלנו פה. הצבא המוסלמי שישב כאן ניגף במגפה שהייתה קשורה לבארות הללו. בהתאם הבארות נקראות בארות הבאר המגפה, היינו ביר אל טעון, ואני מקווה שאני אומר את זה נכון, טעון, קט א' עין ו' נ'. במגפה הזאת, לפי יקוט, היסטוריון שכתב שנים אחר כך, מאות שנים אחר כך, ניגפו לפחות 25,000 איש. בתוכם... אתה מדבר על צבא של עומר אל-חטיב? אני מדבר, כן, אבל בחלק... אחרי שכובש את ירושלים. אחרי שכובש, כן. 18 להיג'רה. זה הסיפור של המגפה. 660 ו... 640, 680. קיצור, תחילת התקופה המוסלמית בארץ. אני אמרתי מראש שאני לא רוצה לגעת בשנים, אז בואו לא נסתם. בקיצור, אמאוס שהייתה בדרך להיות בירת הממלכה המוסלמית בארץ ישראל, ניטשה. שרי הצבא מתו, יש לנו פה קבר של, לכאורה קבר של אחד מהם, גם זה נושא שנוי במחלוקת. ומי שקיבל את התפקיד של העיר הבירה הייתה רמלה. מה קרה? מתו, פחדו. למה? כשאתה רואה, תשמע, בשנים, בדורות שהיו, שווה לקרוא את הדבר, את הספר דברים, אף אחד לא יודע איזה, כולם קודם דבר, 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 דבר. מגפות היו הדבר הנורא ביותר שיכל לתקוף. זאת אומרת, הבאר המגפה. ברגע שיש לך אנשים שמתים, בורחים. והילדים מתים, החיים, הכל מת, הוא גאוני. ברגע שיש לך מוות מסביב, אתה בורח. המגפה הייתה מהבאר או שסתם? אז זהו, המגפה יוחסה לבאר. המגפה הייתה דבר. אני יודע, דבר זה מגפה שמגיעה מחולדות, אבל כשאתה לא יודע מאיפה, ואתה ממציא משהו שאומר המגפה באה על המחנה שישב כאן מן הבאר, אף אחד לא ישתם והם ברחו, והכפר ניטש. ויתר על כן, מפעלי המים ניטשו, ובאותו רגע שמפעל מים ניטש, או בכלל, כל דבר ניטש, הוא מתכסה מהר מאוד במדבר. נסתם, נחתם, ולפעמים בשביל ארכיאולוגים, בשביל אנשים שמחפשים, זה הדבר הכי טוב. חתמת תקופה, חתמת סופית, אתה בא ופותח, מקבל את הכל, כמו שזה היה ברגע כבר בשלב הסיום. אז בואו ניגש רגע לבארות. ראשית, ככה מסר קטן, אתם רואים, אנחנו הגענו בסוף... עונת התאנים. אני מבטיח לכם איזה פרי אחר בשטח ש... בסדר, נסתפק בו, מה שנקרא. אבל לא יכולנו לעשות זה יותר מוקדם מבחינה זו. זאת אומרת, אם היינו מגיעים לפני שבועיים, אנשים פה היו עם... תאנים. שימו לב לתאנה הזאת. אחד המאפיינים, אגב, הבוטניקאי שלנו, לא ראיתי אותו. עוז לא הגיע. עוז לא הגיע. עוז לא הגיע, טוב, אז בואו נמשיך.
רוצה. סליחה? אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. לא, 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 לא. אני אומר הפוך, רציתי לתת לעוז, אגב, רציתי לתת לעוז משהו, משהו סוכריה בשבילו. שימו לב לתאנים, אנחנו יכולים לראות תאנים כסמן לבורות מים, בארות וכולי. הם יושבים, הם מצליחות לנבוט, או לנבוט בקירות של מקומות לחים. אז אם אתם מחפשים בורות בארות, בורות מים, חפשו את התאנה. היא תסמן לכם. ובכן באר. אז כבר בתורה אנחנו פוגשים במדבר את הפסוק בערך הפרוע שרים רעוע לדיבי עם, ובסך הכל לא מדובר על, מדובר על מפעל, מדובר על מפעל שדורש הרבה כסף, הרבה בעלי מקצוע, שבהגדרה הפשטנית אנחנו אומרים בעצם שמדובר בחפירה בקרקע, חפירה אנכית בקרקע, להבדיל מבור שהוא חצוף, והחפירה יעדה הוא מי התהום. זאת אומרת, אם אני בעצם מגדיר את זה, אנחנו נמצאים מעל שכבה מחלחלת, מעל שכבת האקוויפר, השכבה האוחזת מים, תחתיה בעומק זה או אחר, במקרה הזה אמרו לי אנשים, תראה, תראה איזה באר רדודה הזו, זאת אומרת, איזה העומק הוא מינימלי פה. אכן, השכבה האטומה, הקיקלוד נמצאת כאן בעומק לא גדול. כמו שציירנו, הסופר, הקיקלוד. כאשר בשלב הראשון אנחנו צריכים לאתר את הבאר, ולצורך איתור הבאר אני הבאתי את אחד המכשירים החביבים עליי כשאני הולך לחפש נפט. אני עושה את זה הרי כל שני וחמישי. יש איזו שיטה שנקראת דאוסינג. היא לא שיטה שמוכחת מדעית, אבל אתם מכירים את זה בטח מהציורים, אני מחפש את הנפט ככה, זה נפט, זה אבנים יקרות חבר'ה, תתחילו להאמין בי, וזה גם מים. לא עובד. גם מקל אותו. עכשיו, ובכן, קדמוננו ידעו איך לחפש מים, איך לחפש אתרים שיש בהם מים, ולאו דווקא לפי צמחים שאופייניים למים, כמו שהצגתי את התאנה פה, על התאנה זה משמש לבורות, יש לנו צמחים הידרופילים רבים, כולנו מכירים קדים, שיח אברהם, וטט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 ט
שמכילים מים, אבל לא לתת לנו בעצם אינדיקציה לזהות איפה מתחת נמצא אופק מי התהום. ויטרוביוס, סופר, אדריכל, מהנדס צבאי ואזרחי בין המאה הראשונה לפני הספירה, כתב מקבץ ספרים שכאן הם מרוכזים בתור ספר שנקרא על אודות האדריכלות, תרגום יפה של רוני רייך. הוא היה רומי. הנדסים זה רומי. אנחנו נגיע לזה, פאר ההנדסה הייתה רומא, פאר הארכיטקטורה הייתה יוון, אבל פאר המפעלים היה רומא. ובכן, הוא כותב לנו בפרק שהוא עוסק, פרק שלם, או זה ספר שלם, שעוסק באיתור מקורות מים והבאה של מים, הוא כותב לנו אודות שיטה לאתר מקום לחפור בו באר. הרעיון הוא מאוד פשוט, יוצאים לפני זריחת החמה, נשכבים פרקדן על הקרקע, מניחים את הסנטר כדי לקבל גובה תצפית מינימלי, ומתחילים להסתכל מסביב. ובמקום שבו אנחנו מזהים עד עולה ומסתלסל מן הארץ, כך הוא כותב, שם יש לנו מים. אבל לא מספיקה השיטה הזאת, אנחנו איתרנו, סימנו, הלכנו הביתה, ישנו, חזרנו, ובשלב הזה אנחנו הולכים לבדוק האם באמת האיתור הזה מבטיח. הוא מחפש מים, כן.
ובכן, אנחנו לא מביאים כלב, אנחנו מביאים חופרים דגומה בקרקע, שמים בתוכה צלוחית, יש כמה כהנה וכהנה שיטות, צלוחית, מתכת, הפוכה, ובה אנחנו רואים, שמים אותה בלילה, בוטים בבוקר אם יש בתוכה, אם נקבו בה טיפות מים, עליה. שיטה אחרת היא לשים כלי חרס לא צרוף ולראות אם הוא מתפורר. שיטה אחרת היא לשים... כל זה כותב ויטרוביוס, אני... קראתי, אבל לא זוכר. הוא כותב את זה שחור על גבי לבן כאן. הוא כותב על שיטה, על נר שאתה מדליק אותו ומשאיר אותו. ואם הנר כבה, מלחות, לא כבה כי... אגב, את הגומה הזו אנחנו נכנסים כמובן, תוך כדי עבוד, תוך כדי בדיקה, וכמובן שיטת גזעת הצמר. אנחנו מכירים את זה? יפה מאוד. נפתח. מה זה? גזעת הצמר, אנחנו שמים גזעת צמר, ואם היא יוצאת ואתה, בבוקר אתה יכול לשחוט אותה ולהוציא ממנה שפע מים, סימן שהמקום מבטיח. ובכן... קשה לי להאמין שאם אני אשאיר כאן בלילה גזעת צמר, אז בבוקר היא תהיה ספוגת מים. תראה, בוא נבדיל בין מקומות כמו כאן למקומות בהרים באירופה. אבל בוא נגיד שלכל שיטה יש, לכל מקום יש את השיטה שלו ולכל מקום יש את המומחים שלו. אז אני מניח שויטרובי שכותב, והוא כותב מה שהוא כותב, אגב הוא כותב על הוא כותב על כל העולם. תסביר לאנשים את הדבר החשוב, מה זה? השתמשת במושג הכי חשוב, זה עד, ואמרת אותו פעם אחת. העד, אם היינו במסע מים אל ים בהר מירון, הסתכלנו לכיוון רמת הגולן, מעל רמת הגולן ראית פשוט לא ענן ערפל, כמו שיש מעל נווה דניאל באופן קבוע, אלא ראית פס לבן שהוא לא עשן, אלא מה הוא, זה העד, זאת אומרת, מה שהתאדם מהקרקע, אותו... אז הם מחפשים את אותו התאדות גדולה, ואז באותו מקום מתחיל לחפור. עד משום עדים, כמו עדים שיוצאים מהקרקע. עכשיו, ויטרוביוס אגב גם הוסיף לגבי הטעם של המים, הוא מייחס את הטעם ואת האיכות של המים לקרקע, זה ברור. הוא דן בקרקעות שונים, איכויות שונות של מים, ואני מניח שמה שקיבלנו כאן בבארות הללו היה, היו המים הטובים ביותר. אכן, יש באר שנמצאת, שנקראת ביר אל מתוק, שהוא עצמו. איפה שאמרנו עם הוולבו? ביר אל... ביר חילו. ביר חילו, הנה, מצאתי מישהו שיגיד לי בערבית איך קוראים מתוק. הבאר המתוקה. אגב, באר שבתחתיתה. נקבעת מעיין, אז קשה להגדיר, באר, מעיין וכו', המים שם האיכותיים ביותר, כמובן משם שואב המנזר את מימיו. בואו נדבר בעצם על ככה. בתור שטח המנזר? היא בעמק, על הציר שהולך, שהלך לירושלים שם, בכיוון. אגב, שאמרתי שכאן עברה הדרך לירושלים, אז היא עברה כאן באיזשהו מקום, והיא התפצלה כאן לשתי דרכים נוספות, כך שמבחינה הזו, אל תתפסו אותי על הדרך הזאתי, ואחר כך בתקופות יותר מאוחרות היא עברה שמה, בעמק, יותר בצד ההוא. אז, אבל הדרך שדיברתי, הדרך הקדומה לכיוון בית חורון, עברה פה. אנחנו עברת לעבור מתחתיה. ובכן, דיברנו על איך מאתרים את מקור המים, אנחנו צריכים לעבור לשלב החפירה. בחפירה משתתפים המון גורמים, המון גורמים. תחשבו בעצם מה זה באר. באר זה בפוטנציה גורד שחקים או בניין גבוה שבמקום להיבנות כלפי מעלה נבנה כלפי מעלה. ומי משתתף בחגיגה? משתתפים בחפרים, בנאים, סטטים שמכינים את האבנים, משתתפים בחמרים, יענו משאיות, גמלים וגמלים שמפעילים מנוף שבו אפשר להכניס את הבן אדם לתוך את החופרים לתוך הבאר וגם להכניס את, להוציא את האדמה הנחפרת ולהכניס אבנים כדי לדפן את הבאר וכולי. ובעצם כשאמרתי לדפן כדאי אחרי זה להסתכל על הדיפון כאן. הבאר הייתה מפעל מסוכן גם. היה צריך לחפור אותה אנכית, לא לסטות. באר יכלה להתמוטט,
סיכון נוסף שאנחנו מכירים, כמובן, בעומק יכולים להצטבר גזים רעילים. אתה יורד לבאר בבוקר, מתחיל לחפור, גמרת את היום. לא יעזור אופטלגין. תסביר אותם למה יש בגזים רעילים. להרחיב. הגזים. לא פונה. בקרקע יש... אוקיי, לא נכנס לזה, זה לא רק... בואו לא ניכנס לנקודה הזאת, הם מצטברים גזים בקרקע, הם מצטברים לתוך חללים, הם כבדים, הם כבדים, ירדת לעומק הבאר, קיבלת את המסה של כל, אתה נושם גז במקום לנשום אוויר. את הגז, מתחבר על הכדורית אדם, בואו נמשיך. ובכן, הבנייה של הבאר, האבנים הן מסוטטות היטב, יצירה של עיגול מושלם. אף אחד לא רוצה שבשעה שהוא מוריד את החבל, נשלשל את החבל עם הקד בקצהו, כשהוא ירים, ייתקע לו החבל וילך החבל אחרי הדלי. אגב, מישהו יודע איך קראו, אני חופש מישהו שיגיד לי איך קראו למתקן של הקרס הזאת שהורידו למטה כדי לתפוס את מה ש... את הכלי שנפל, את החבל. סל, לא? סל? זה סל גדול. לא. יש לזה איזשהו שם, אני לא זוכר מה הוא. נכון. לא יודע. בסדר, מי שיזכר, יש לדעתי דוגמית במוזיאון תל אביב. הייתה גביעת כספית. אוקיי, הלאה. איזה, הייתה גביעת כספית? אוקיי, מבחינה זו היו מקומות, הרי אנחנו מכירים את ה... בקשה של בני ישראל לעבור במים וכסף. היו מקומות שהיה גבייה כספית עבור, עבור מים. היום לדעתי רוב המקומות האלו היו מים בחינם, זה הביא את העושר בכיוונים אחרים לעיר. בעיקר במקומות שהמים שפעו. ובכן, הבנייה של הבאר, של הקירות, במקומות שהבאר הייתה בקרקע קשה, אפשר היה בהחלט, ולא בעומק גדול, אפשר היה בהחלט לחפור לעומק ואז לבנות כסדרה את הבאר, את הדפנות. אגב, הדפנות, כמו שאמרתי, מוחלקים מבפנים, מסוכתים היטב הצדדים, אבל האבנים שפנו אל הקרקע, חוצה מן הבאר, היו לא מסוכתות. אין צורך. במקומות שהקרקע הייתה רכה, זה היה עסק הרבה יותר מורכב. היית צריך להתחיל לחפור שכבה, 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 בכל שכבה ליצור את ההיקף של האבנים למלא טיט כמו שצריך, לחכות שיתייבש, לחפור שכבה נוספת. כך שמבחינה זו לא כל חפירת באר הייתה זהה בשנתה. ולכו תדמיינו לכם, דמיינו לכם מה קורה למישהו שחופר, הוא חוטף אפן קטנה כשהוא חופר למטה בראש. אז חבר'ה, לא פשוט להיות חופר בארות. אז חפרנו, הגענו למפלס המים. בנקודה הזו אנחנו צריכים להעמיק מעט וליצור באר פנימית יותר. כמו שציירתי, באר שיושבת ויוצרת בריכה קטנה בפנים. כאן האבנים נקובות, יש עוד צורות בנייה, אבל בריכה פנימית יותר, שעומקה צריך להיות מתאים גם בעונה השכונה, לקלוט את הכלי שבו ששואב. אז בואו נגיע לשאיבה. ובכן, אמצעי הדליה, אנחנו מכירים את הדלי, אבל בתקופות קדומות שימשו כל מיני אמצעים, ואני שמתי לכם פה בתוך הדפים, אחד הציורים זה נוד אור. זה נוד אור שבנוי לא כנוד רגיל שסוחבים אותו, אלא כנוד שמשלשלים אותו בתקפיתו, שמים איזה אבן והוא אוסף מים מלמטה. אפילו דלעת, דלעת יבשה, שימשה כאמצעי שאיבה. ובבארות יותר רציניות היו מתקנים, כולל מתקני גלגל ש... וחלקם הופעלו בידיים בלבד, חלקם הופעלו בידיים וברגליים כאחד על מנת לשאוב מן הבאר. מקומות אחרים היו מתקנים הרבה יותר גדולים, ואני מניח שכאן היו מתקנים, מתקני אנטיליה שהרימו מים באמצעות
שרשרת קדים, ותודה ל... אריה בר, אני גנבתי לו את זה, אבל כל הכבוד על אמצעי ההדרכה שלו. בסדר, הוא גנב את זה ממישהו אחר. בסדר, בכל אופן צריך להגיד לו תודה. אז אנטיליות, פה יש אנטיליה קטנה, בינונית, חמור. האנטיליות הגדולות שעלו על ידי גמלים ושאבו הרבה מים. אנטיליות שיבשו גם בפרדסי תל אביב עוד, יפו. בסורונה. כן, בסורונה. חזי, בנילוס ורואה זה עד היום. בנילוס. בהודו גם ראיתי אנטיליות מאוד מעניינות. מזכרת באתי עכשיו. אז אנטיליות. ובכן, אני לא נכנס פה לאמצעי השאיבה יותר מדי. אגב, האנטיליה הנקראת סקיה, בלשון השקיה. והאנטיליה הגדולה, קוראים לה נאורה. יש לנו שוב בעמק בית שאן. בעמק ישראל, סליחה. הבאר שימשה, אני לקראת סיום, הבאר שימשה כמרכז של הפעילות, החיים החברתיים, הציבוריים, ביישוב, בסביבותיו. בקשר לזה, לפני שאני מסיים, אני רוצה ללכת איתכם כמעט 2,000 שנה אחורה, למקום הזה ממש. ומספרת לנו, יש לכם את זה בדפים גם כן, המדרש מקהלת רבה, מופיע גם באבות דרבי יונה. רבן יוחנן בן זכאי יוצא בארון מתים מירושלים והולך ליבנה ומקבל את יבנה מחכמיה. לרבן יוחנן בן זכאי יש 5 תלמידים מובהקים, שהבכיר, הגאון, המדהים שבהם והמפורסם שבהם היה רבי אלעזר בן ערך. אלעזר בן ערך לא הלך ליבנה, הוא לא הלך לבית מדרש, הוא התיישב כאן בסמוך לבאר הזאת. אני לא רוצה להערב את העניין הזה, זה מופיע, אני לא מדבר על אשתו, היא הייתה בסדר. אני מתערב איתך שזה הלך בגלל שהיה לו כיף לשבת, כמו שלנו. ובכן, זה נכון, זה כתוב. ובכן, מה הוא עושה פה? שותה קפה בסניף ומדבר עם עוברי הדרך, שומע סיפורי מרקו פולו, והוא היה איש מאוד מגוון בחיים שלו, ומה שקורה, כצפוי הוא שכח את תורתו. אז בואו, כדי שנתקדם הלאה, יאללה, עוד רוב. אפשר להוסיף משפט? כן. אנחנו פשוט ממשיכים כרגע לאחת מפנינות החמד, אחד מהממצאים הארכיאולוגיים היפים ביותר בארץ ישראל. אפשר להוסיף משפט? אתה תקור רגע. זה פעל גביש. אני, עכשיו אף אחד שלא יהיה הלב אם אני אפתע אותו, ואנחנו נמשיך בדרך. כן. קצר. רבי אלעזר בן ערך קדוש, גיבור פשוט שלא מאבד כיפה. רבי אלעזר בן ערך, המעיין המתגבר. מה יותר טוב בחיים או בלימודים? אחד שזוכר הכל, פורסות, או אחד ששופע, יוצא, מבין. מה עדיף? תלוי למה. כנראה צריכים את שניהם. אז מי שרק אחד מהם, רבי אלעזר הכתיבו אותו נידוד טוב, ואלעזר בן ערך שכח את תלמודו. צריך שילוב. אז רק הוא וערוך. בפרקים מסוימים, הוא קבור בדיוק בקו שדיברתי עליו לכיוון הדרך שעולה לדרך המלך שבין רבת בן עמון, בין רבת בני עמון, פילדלפיה. לבין דמשק. אני חובב ספרים, אמרתי קודם, שאלו אותי פה על הקבר שייך. נתקלתי באמת ב... נו, אז הקבר שייך. נתקלתי, יש חנויות ספרים כאלו מיוחדות, של ספרי עיון במקום ספרי קריאה. אחת מהן יושבת ב... שלום ציון המלכה. נתקלתי בספר נורא יפה, היה שם הכריכה שהיה, קראו לה אומרים ישנה ארץ, ואומרים ישנה ארץ, יופי של ספר בשביל הספרייה שלי, ועל הכריכה צילום של טרסה עם סימון שבילים פורמלי כזה של סימון שבילי ישראל, ושעטתי פנימה לחנות בגלל שיצאתי יותר מהר. פתחתי, ובמקרה נפלו עיניי על אמאוס, והאמאוס
מה שגרסו שם, הרי לא ייתכן שזה בית מרחץ. חייב להיות קבר שייח, זה מורשתנו, נחלתנו וכולי. אתם מבינים כבר איזה ספר זה היה, הוא לא נכנס לספרייה שלי, למרות שהתפתיתי, כי אני חושב שזה דבר נפלא לקחת ספר שמשמר היסטוריה של הארץ הזאת, להכיר את האתרים השונים, אבל משמרים אותם בכל מיני מקומות, במחלף ענבה, כפר ענבה, או שקראו לו אנטוטו. בתכלס, בקיצור, ספר ששייך לזוכרות או למשהו ברעיון. אז כן, יכול להיות שבשלב מסוים היה, זה היה קבר שייח, ברור. השאלה מה הקדים את זה. שאלו אותי כאן גם בדרך לגבי התיארוך של בארות המים. אז תיארוך של באר סתומה יכול להתבסס על החרסים שיושבים בתחתיתה, אלו החרסים המאוחרים ביותר בשלבי הבאר, ואילו תיארוך של באר, של באר לפי הקירות שלה הוא דבר די שנוי במחלוקת, יש ניסיונות שונות במקומות שונים. קצת קשה לי לענות, אבל היא בפירוש הבארות שם הן תקופה הרומית מינוס. אנחנו נמצאים ליד אחד כמו שאמרתי קודם, אחד המבנים היפים בארץ. שמה של מאוס, שמה הקדוש של מאוס היה חמת. חמת. חמתה. חמת, חמתה, תף א', כנראה כעדות למעיין מים חמים שהיה כאן, או מעיינות מים חמים, אבל המעיינות חרבו ברעש האדמה שיותר חשוב. ייתכן והמים היוו את הבסיס לכל המרחצאות שהיו במקום, והיותו של מרחץ אחד שאני כבר אראה לכם, לא שוללת מערכות מרחצאות גם מסביב. בתחילת המאה השלישית מוסבת אמאוס להיות עיר רומית באופן רשמי, הקיסר מעניק לה את הזכות להיות עיר רומית. שמה מוסב לניקופוליס, היינו עיר הניצחון, כנראה הניצחון הרומי על יהודה. באושרה של עיר בא לידי ביטוי במפעלי הבנייה שלה, במפעלי הבנייה הציבוריים, בכללם בית המרחץ שאנחנו רואים פה והעמוד שאנחנו נראה בהמשך. אפילו המקורות היהודיים מגדירים את העיר המכובדת, עיר שבה ראוי לגור תלמיד חכם, יש לכם את זה בדפים, כדאי שתפתחו כי רואים את התרשימים של הבניין בצורה מאוד יפה והם יכולים לתרום בתובנות. עיר שמכובדת על ידי מוסדות, על ידי מתקנים ועל ידי בעלי תפקידים, וקיצרתי שם ממה שכתב, שהעתקתי מסנהדרין, דף י"ז עמוד ב', אומרת הגמרא, בתניא, כל עיר שאין בה עשרה דברים הללו, אין תלמיד חכם רשאי לדור בתוכה. וביניהם כמובן בית המרחץ ובית הכיסא. עכשיו אני מבטיח לכם, בית המרחץ וגם בית הכיסא. בית הזונות. לא מופיע. בהיעדר מקום רב בפנים, אני אסביר לכם את הכל כאן בחוץ, ואחרי זה אנחנו ניכנס, נכיר את האגפים והמרכיבים השונים של בית המרחץ. וכמו שאמרתי, זה אחד מבתי המרחץ השמורים, היפים, המרשימים ביותר בארץ, מהתקופה הרומית. עבר הרבה, הוא עבר הרבה שינויים גם בתוכו. זה המאה השלישית המבנה הזה? רגע, זה המאה השלישית. רסמית מאה השלישית, כן. אנחנו אומרים, תחילת המאה השלישית, זאת אומרת, 220 בערך מקיבל, קיבלה אמאוס את העצמאות. אז זה אחר כך, אבל יש לנו כאן, יש פה בערך 1800 שנים פלוס כנראה, בצורה הזאת, והרבה שינויים שחלו בתוך הבניין, ואני כאן לא רוצה להיכנס, כי יש דיונים שונים לגבי מרכיבים שונים בתוך הבניין, אלמנטים ששימשו בשלבים מסוימים כחדר מסוג אחד ועברו להיות חדר מסוג אחר, כך שאני אבנה את הנושא, כדי שהדברים יהיו ברורים, אני אבנה איזושהי סכמה
פשוטה, חד תקופתית, ואז יהיה לנו קל להבין את הבניין הזה. עכשיו, בשנות פעילותו כמובן היה פה מרחץ מפואר, היו לו שנים אחרות, כמו שאמרתי, השנים שהוא עבר להיות קבר שייח. בתקופה המוסלמית הקדומה הוא ניטש יחד עם כל העיר אמאוס. בתקופות הצלבניות כנראה הוא שימש כמחסנים, אנחנו נראה בתוך הבניין גם חציבות להנחת קורות כדי לבנות ממנו שתי קומות, בחדר ליצור שתי קומות, תראו את זה בעיקר בחדר הקר, בקצה. ובואו נתחיל להסתכל רגע על הבניין ולהבין אותו. יש כאן שלושה חלקים, שלושה אגפים שמולנו. הימני, הרחוק מאיתנו, הוא החדר הקר. האמצעי הוא החדר הפושר. הקרוב אלינו כאן, העגול, העיגול הקרוב, הוא החדר החם. הוא בלטינית? רג'ידריום, רג'ידריום, וקלדריום. בסדר? בואו לא ניכנס ל... אני בכוונה לא רוצה להעמיק. יש כאן אנשים ש... מי שמתעסק בזה יודע, ומי שלא מתעסק בזה יתבלבל. החבר'ה ניצבים פה על בריכה יפהפייה שמרוצפת באבני פסיפס, גם למטה וגם בשוליים, במושב השוליים הזה, ומעליה כנראה הייתה קשת כיפה, קשת, קמרון קשתי, אנחנו רואים את תחילתו פה ואת סופו כאן, ואם דיברתי על שלושה אגפים שמה, יש לנו כאן עוד אגף אחד. כאן היה חדר העסקה, ובהסברים מסוימים היה פה גם חדר פה למטה, כן, באזור שמתחתנו כאן. כשאנחנו נהיה בתוך החדר החם, אנחנו נראה את אותו חדר יפה עם קמרון קשתי, או כחדר הזעה, שהוא בעצם החלק הכי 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 חם של בית הנוחת, או אזור שבו היו התנורים. ותכף נסביר את שיטת החיבור גם כן. אגב, השאלה איך מולאה הבריכה, איך פעל בית המרחץ, איך התמלאו התעלות כאן שאנחנו רואים מסביב לבניין, זורמות, אתם תראו אותם בהמשך, וזרמו. ייתכן והאנטיליה בבאר הביאה, שלחה מים לכאן. ייתכן ובאמת היו כאן, היה כאן איזשהו מעיין קר או חם, שחרב, אבל חוקרים שונים, עוברים דברים שונים, וזה בכלל לא משנה. המקום קיבל את מימיו בשפע. ובכן, אם אנחנו מסתכלים על קו התעלה שחוצה את הבניין, אנחנו רואים שיש לו חלק עליון וחלק בדיוק איפה שהכלב יורד עכשיו. שימו לב, הוא יורד לחלקו התחתון, לנדבך התחתון, הוא נכנס עכשיו מתחת לקו הרצפה. בסדר? אתה יכול לצאת, הבנו. לא שומע. הוא הוצאתו מהרימון הלם של... אנחנו נהיה שם, חבר'ה, אנחנו נהיה שם, עוד מעט אנחנו נלך בעקבות הכלב, אם הוא יצא, יצא, אם הוא לא יצא, אנחנו גם לא יוצאים. יצא, הכל בסדר, חבר'ה, תהיו רגועים. ובכן, מתחת למפלס הזה נמצאת מערכת הולכת האוויר החם. שיטת חימום תחתי התחילה בבריכות דגים, ומשם היא הגיעה אלינו למערכות בתי המרחץ. האוויר החם שחומם כאן בכבשן צרם אל מתחת לרצפה, מתחת לחדרים, כאשר המערכת הסתיימה בערובה שעלתה, ואנחנו נראה את השקע שלה בקיר הרחוק מאיתנו שם בחדר הקר. עלתה ערובה בקיר ונפתחה לה אשנב שגם אותו רואים, ובעצם יצרה תהליך יניקה של שהזרים את האוויר מתחת לכל מערכת החדרים, ינקה אותו החוצה, ובצורה כזו הייתה כל הזמן סיפולציה של אוויר.
כל החלק התחתון הזה נקרא היפוקאוסט. כל החלק התחתון הזה נקרא היפוקאוסט. בתוכו זרמה מערכת האוויר, זרם האוויר החם. כדי לבנות אותו, מדובר פה במערכת שמזרימה בטמפרטורות מאוד מאוד גבוהות. בדרך כלל ראינו בתקופה הרומית, אתם רואים את האבנים, הלבנים הצרופות האלו, מהן רעפים אבל שטוחים. ראינו בתקופה הרומית עמודונים שהחזיקו את הרצפה של ההיפוקאוסט. ואגב, לכל הסיפור הזה קוראים סספנסוריום. זה מערכת תמיכה. אני משתמש בסספנסוריומים גם אצלי במקצוע. באמת. רצפת האגן. טוב, אז במקרה הזה, אבל במערכת פה, אתם תראו שלב מסוים שבו נבנתה הרצפה בקשתות מהלבנים הללו. לא נבנתה הרצפה, סליחה, נבנה ההיפוקאוסט. על ההיפוקאוסט הונחה רצפה. על הרצפה הייתה מערכת שלמה של פתיח, עליה הייתה הרצפה במילוי, עליה הייתה הרצפה של החדר. גם המערכת הזאת ישבה על רצפה שטוחה חלקה שהזרימה את האוויר, הייתה לה גם נטייה, היה לה כיווניות מסוימת, גם זה ויטרוביץ מספר לנו. אז תסתכלו כשתהיו בחדר החם על הרצפה. ובכן, המשך. אנחנו צריכים לווסת את החום. החום מגיע מתחת לרצפה ועולה בצידי החדרים, בצידי החדר החם, סליחה, עולה למעלה בצינורות, טובולים. במקרה הזה טובולים עגולים, אתם תראו את שרידיהם. אנחנו עתיים בשביל ליד החדר החם. פנימה, בקצה המרוחק בכניסה שלנו לחדר החם, תראו את הצינורות של החרס, עולים למעלה מעט ושבורים. הטובולים כיסו את כל צידי החדר והוסיפו לחום שלו ופיזרו את החום שלו בצורה טובה בתוך החדר, לא רק ברצפה. כדי לווסת את החום, אומר ויטרוביוס, יש לנו מערכת של טס ברונזה, מחובר לשלשלאות, שאותו אנחנו יכולים להרים ולהוריד בתקרה, בכיפה, יש שם פתח, אפשר לסגור, אפשר לפתוח. קיצור, וזה עבד עם השלט של המזגן. זה מה שאומר ויטרוביוס. מה המטרה אותו? שהמערכת המיזוג אוויר, אתה יכול גם להפעיל את הנפנוף וגם להפעיל את הזה, וה-24, אומרים שהספיים של 24 נכנסו לאופסט ולכן יש לנו בעיה שם בצד שמאל. לא אמרתי כלום, יאללה. מערכת ויסות האוויר הייתה בנויה על מערכת תחתונה, מערכת בקירות, אוויר החם הכוונה, ומערכת עליונה שסגרה ופתחה את פתח העיבור למעלה. מה שאומר למעדי מים? הסתברו על התקרה. אז התקרות, אוקיי. בואו ניגש רגע למבנה ואז נדבר על התקרות. החדר הקר הוא בעצם החדר המרשים והשמור ביותר, הוא הקיצוני שם. הוא מושלם. יש שם ארבעה מגזרים עגולים של אבני גזית יפהפיות. יש שם את שטחי הגומחות בשני הצדדים, שבהם כנראה באחד היה כיור בשטיפת פנים, ובשנייה היה בריכה קטנה לרחצה. ואחריו אנחנו נראה את החדר הקושר והחדר השני, איפה שנכנס הכלב, כן? כאשר כשתהיו בחדר הקר, סליחה, שימו לב, מתחת רואים את התעלה, בקיר רואים את היציאה, רואים מערכת קשת יפהפייה שמעבירה את האוויר החם בהיפוקאוסט מתחת בין החדר הפושר לחדר הקר, ובקצהו של החדר הקר אנחנו נראה דלת שעכשיו היא חסומה ברובה. היא הוליכה לשטח שאנחנו נראה בסוף ההדרכה, למעין חצר שהיא לא חצר, היה שם את חדר הלבשה, היה שם מתקנים נוספים, אנחנו נראה אותם כשנגמור.
שמה, שמה, שמה. כן, שמה. ובכן, החדר החם, החדר הפושר, היה לנו גם, בשלב הוא היה גם כן איזה מערכת חימום, גם בקירות, יכול להיות שהוא היה פעם חדר חם. יש שם גם צנרת מסוימת של טובולים בצד. החדר החם, כמו שאמרתי, אתם תראו את כל מערכת ההיפוקרס, ותראו את המערכת, תראו את הגומחות בצדדים ששימשה לאמבט ולבריכה. מי ששאל אם המים היו בתשלום, פה זה היה בתשלום. ואני מניח שמי שזכה לשבת באמבט, שילם טוב. אז... הסאונה עוד, כן, במסאז'. ובכן, בחדר, דיברתי על החדר החם, ודיברתי עכשיו, אני מדבר על התקרות של החדרים. אז החדר הקר, אתם תראו את המבנה שלו. החדר החם והחדר הפושר, אתם תראו שיש שם קשתות יפהפיות, ולמעלה יש כמרון חבית. כנראה שהתקרה קרסה, והושלמה בתקופות מאוחרות יותר בכמרון חביתי. ייתכן אפילו והיא קרסה והרסה את הרצפה, כולל ההיפוקרסים מתחתיה. ולכן היו צריכים להשלים אותו בשיטות אלו אחרות, שונות מאשר הבנייה הראשונה. למעשה, התקרה כנראה הייתה כיפתית, וכמו שהסברתי, כנראה זה מה ששימש לביסות החום. אוקיי, לכל מי שמוטרד עכשיו בתקופות, מי שדיבר קודם, בתקופה הרומית נאסרה רחצה משותפת. כנראה שהייתה פה רחצה, היו, יכול להיות שהיו שעות לנשים, אבל לא מצאנו את השלט. ואנחנו עכשיו ניכנס לתוך בית המרחץ, כאשר יש פה שתי כניסות. אחת, כניסת הכלב. השנייה הכניסה של היותר קשה קצת בני האדם. אני רוצה שתלמדו, השביל חכם מן ההולך בו והכלב חכם מאיתנו לפעמים. הוא בחר את הכניסה הנכונה, אולי לא הנכונה אבל הקלה יותר. שתי הכניסות טובות, יש כאן הרבה אנשים, אז איכשהו להסתדר בבלגן, לנסות לא להרוס את הקיים. וכשנסיים אני מבקש מכולם להתכנס מעבר לגדר הפנימית שלו. יש כאן שתי גדרות בקצה, הגדר הפנימית מעל כל המערכת שנמצאת בקצה הבניין. זאת אומרת, אפשר גם להיות בצד המרוחק לכיוון הברוש שם, שם אולי אפשר לראות יותר טוב את מה שאני אראה. אני אהיה למטה ואני אראה את החלק שאנחנו לא רואים אותו עכשיו. יאללה, היידה, אפשר להיכנס. תיקון, לחדר החם ולחדר הפושר. חלונות. ויטרוביוס אומר שהם היו מזוגגים ומאפשרים לאנשים להתרשם מהנוף. חלונות. יש לנו פה חלונות, נמצאו פה זכוכיות של חלון בתוך המבנה, אבל אי אפשר להגדיר לפיהם עד כמה הזכוכיות היו שקופות בתקופה שזה נבנה. קירות בית המרחץ ופיזרה את האוויר החם ברצפה, מתחת לרצפה ובקירות. זה מעניין, למה? כי האוויר החם בדרך כלל עולה למעלה, אז מה אתה צריך לעשות שלא? כי אתה לא רוצה שאנשים פה יצלו, אתה יוצר פה פנות בפנים. איפה זה הטובולים? בצד ההוא, תתשתם מעבר לצד, חבר'ה, תנו לו רגע לעבור לצלם שלנו. מעבר לסולם, בואו נתקדם. רומית, מאה שלישית. בטוח, כנראה לפני וכנראה הרבה אחרי. זאת אומרת, זה תהפוכות. אתם דורכים על... שם יש חלקים מההיפוקאוסט. פה רואים חלק מההיפוקאוסט. שם אתה עומד על חלק מההיפוקאוסט. חלק מהרצפה. הרצפה, כאן שימו לב לרצפה היפה שיש כאן. זה הרצפה התחתית, נקייה ויפה, רצפת שיש. כנראה שיש. בואו נתקדם לשם. חלקים של ההיפוקרס, של המערכת הסספנסוריום של ההיפוקרס.
כן. סביר שזה היה איזה פרויקט פרטי של איזה איש... סביר שזה היה פרויקט ממלכתי. פרויקטים היו ממלכתיים. חבר'ה, בואו נתקדם. יאללה, היידה, קדימה, להתקדם פנימה בבקשה. להתקדם לסוף. הייתם שמה? לא, לא. עד סוף, לא נכון. לא, לא, לא. מי שאין אורח קו... מה אתה רואה? הטובולים הרבה פעמים היו ככה, הטובולים שאנחנו רואים ברוב בתי המרחץ היו מלבניים, טובולים של חרס מלבניים עולים למעלה. עכשיו, חלקם היו, במקומות מסוימים היו פשוט כמו רעפים עם כתמות כאלו שיצרו חלל. כאן הטובולים, אתם רואים שהם ממש טובולים עגולים. יש חיבורים בין הצינורות, כך שיש מעבר אוויר גם פיזור בתוך הטובולים. יופי, בערך את המטורה. פה לא שמו פסל של עבודה זרה, הכוונה. הכיפה יפה. הכיפה יפה. רומית, מקורית. כן, החלק הזה היה כיפה שפשוט קרסה. החלקים האלו מקוריים. זה החדר הקר, חצי? זה הפושר. הקודם היינו בחם. עכשיו היינו בחם. קלנדר יום, פושר יום. יש פה אנשים שלא קולטים כל כך מהר של מורות. קלטן. פריג'דר, זה קר. זה, האמת היא בהתחלה ניר, בהתחלה כשלמדתי, אתה יודע, קלנדריום, חשבתי שזה... קול. מה, קול, כן. באיטליה כתוב סי על הברזיל, זה החם. מתגלגלים בעצם. ורגע, ושמים את הברז החם, הפר בצד שמאל. פתאום אנחנו לא צריכים לקדם את החדר הזה, אבל זה המערכת שהוא שואבת. אפשר לראות את ההיפוקאוס מאוד יפה פה. היפוקאוס. ואת הרצפה, ההיפוקאוס זה המערכת התחתית של בית המרחץ. המערכת ההיפו זה מתחת. קאוס, סוד הקאוסטית זה צורב. הצורב שמתחת. השורב שמתחת. מעליך, האבן. יהיה בן אחת על כל השלחון. נכון, יש פה עוד כאלה. יש לו קשת מקלה. אזור של חדר הלבשה. מתחתנו, כשתגיעו, אפשר לראות את רצפת השיש. חזר, שלא תיפול לנו, בואו תתקדם את זה, מאיפה לרדימה? אוקיי, אנחנו נמצאים מעל לחדר ההלבשה ולחצר שבה נמצאת בריכה קטנה שכנראה שבגרומך שמעליה ניצב פסל. יש כאן בריכה מתומנת יפה, ומתחת לחדר ההלבשה נמצאת מערכת הביוב של הבניין. אפשר לראות שם צינורות ביוב מסודרים. כשתהיו למטה, או תסתכלו למטה, תראו את מערכת הביוב מתחת לרצפת השיש. כמו שאמרתי קודם, הכניסה הייתה בדלת של חדר הקר. כאן בחוץ היה גם שוער ותשלומים וכל מה שאתם רוצים, כמו בכל בית מרחץ מסודר. דבר נוסף, קראתי בהתחלה שאין תלמיד חכם רשאי לגור בעיר שאין בה בית מרחץ ובית כיסא. רופא, ובכן, רופא, כן, לא, לא. ועוד דברים. איפה בית הכיסא? אז רבותיי, בצד המרוחק ממני כאן בחצר נמצאת לטרינה. בית כיסא. ציבורי. יושבים אחד ליד השני, במרווחים כמובן יפים. חסרים מושבות האסלה. מתחת, מסביב זורמת תעלת מים
שמזרימה מים אל מתחת לטוסיק, ניתן לשמור על היגיינה טובה, הצרכים מסולקים במערכת ביוב שזורמת לכיוון ההוא, לכיוון הוואדי, וזהו. אז כוונה, עד שזה הגיע לבאר זה סונן היטב. אז יש שם עמודים וקישוטים וחצר יפה ובריכה, ושם יש המים יוצאים מאחור שם מהנימפאון הזה, בטח היה שם איזה פסל שיוצאים מים ושאתה ישבת מתחת, ובוודאי חלק מהיופי של בתי המרחץ, היה פאר של בתי המרחץ, היו הפיסולים. אני לא נכנס פה לגמרא שדוד דנה. זאת הדוגמה, שנייה. ככה? ככה הוא היה יושב? חזי, ככה הוא היה יושב? זהו, כנראה שהיה שם עוד מושב, אבל תראה איפה יש שם את המים למטה. רגע, תן לך. יש שם תעלה מתחת, יש ממש מעבר מים שזורם כלפי מטה מתחת לתחת. מה שכן, קראתי לא מספיק מחויב למשרד. שלוחצים יד ביד ימין, ביד שמאל היו כמה כאלה... כן, היו מברשות, חלק ממה שהיה פה, חבר'ה, יש פה תהליכים שונים של, היה מברשת שהיו טובלים במים ומנקים איתה את האחוריים, היא עברה מאחד לשני, גם תולעי המאיים עברו מאחד לשני, חבר'ה, זה לא היה פשוט. בקיצור, חבר'ה, היה שם מושבים, זה לא היה רק ככה, קצת יותר מסודר, אבל כל הכבוד. חזי, דאגו לך פרנסה שיעברו התולעים של המאיים אחד לשני. אוקיי, התולעים בינתיים מתו, אל תדאגו, אתם יכולים לשבת עד מחר. כאן היה פה... חבר'ה, אנחנו ממשיכים מכאן. איזה? אנחנו... כן, סליחה. שב רגע, דקה. הפרלמנט של יום שישי. אמרת משהו על הקבר הזה? חזי. תגיד, תגיד משהו, אמרתי על הקבר הזה. אני רוצה להוסיף משהו קטן. יש פה את הקברים, שהיה בתוך שטח של בית קברות. לפני שנה מי תתקשר אליי שמישהו פתה עליו, יש פה חידשות, התחילו לבנות עוד איזה מסגרת של קבר. לא המשיכו וניסיתי, פניתי לרשות העתיקות, לקק"ל שאחראים על האזור הזה. התברר שזה כבר לא קבר ראשון, אחד דרסו ומנסים לחדש את המקום. אז אמי קקה ביקשה ממני שאני לא אפרסם את זה בתקשורת כי זה מה שהם רוצים שיהיה, אבל אם יש לו קשרים לקמת איו"ש או למישהו בקקה למעלה שינערו את העסק, שיעיפו את הקבר הזה, זאת אומרת זה אפילו לא קבר, זה מסגרת עם יציקה, אני לא יודע אם יש מתחת משהו. יש שם לא הקבר הזה, הקבר השני שמולו לפניו יש מסגרת בלוקים עם יציקת בטון חדש, אתם תראו שזה לא משהו ישן, נראה שיש פה גם תחזוק של המצבות הקיימות, אבל נראה שהתחיל פה איזה חידוש של פעילות, אז אם יש קשרים אז נוכל לעשות משהו. צריכי הקשרים עם זוכרות, לייבש להם את הכסף, כי זה הם הרי מזרימות את הכסף, זה לא ערבים מעניין אותם. לא, ערבים מאוד מאוד שיגע. מה?